מכאן עוברים לעניין הבא, אל מעבר לים. בימים אלה מצוינים 30 שנה לסיום משטר האפרטהייד בדרום אפריקה, ובעצם הבחירות הראשונות שנערכות שם בהשתתפות כלל האזרחים. בעניין הזה אנחנו רוצים לומר שלום לרב וורן גולדסטיין, רבה הראשי של דרום אפריקה. שלום לך. שלום לך, בוקר טוב. אז אנחנו ממש בסבב רבנים ראשיים. הרב גולדסטיין, עד כמה משמעותי ציון התאריך הזה, 30 שנה לסיום האפרטהייד עבור האזרחים בדרום אפריקה? כן, זה מאוד מאוד חשוב. צריכים להכיר מה שקרה בימי האפרטהייד. אני ראיתי וחוויתי את האפרטהייד כשגדלתי בתור ילד. נולדתי בשנה 71, והאפרטהייד נפלה רק ב-94, ואני חוויתי את זה בעצמי, ראיתי בעצמי מה זה הרשעות של האפרטהייד, בגלל שהעניין של הגזענות זה חלק, לצערנו הרב, זה חלק מטבע בני אדם, שאנחנו צריכים להתגבר על הגזענות ולראות את הצלם אלוקים בכל בן אדם ובן אדם. אבל מה שהאפרטהייד עשה, ממשלת האפרטהייד, הם עשו את הגזענות כחלק מהחוק, וזה רשעות גמורה, וזה ממש היה, ולכן הציון של 30 שנה זה מאוד מאוד חשוב, גם לדרום אפריקה, אבל גם לאנושות בכלל, כאילו, כמו שחז"ל אומרים, חביב האדם שנברא בצלם, כאילו מה שחוגגים בשנת ה-30 זה עניין של חביב האדם שנברא בצלם, והרשעות של גזענות, וזה באמת מה שחז"ל אומרים, במשנה בסנהדרין, שזה שהקדוש ברוך הוא ברא את כל האנושות מאדם וחווה, זה כדי להגיד שאנחנו כולנו אחים ואחיות, כל האנושות, וזה עניין מאוד מאוד חשוב. ממש כך. ובאמת כאזרח בדרום אפריקה, עד כמה אתה יכול לומר שהיום, בשנת 2024, יש שוויון בדרום אפריקה בין האזרחים? כן, בוודאי, יש המון בעיות בדרום אפריקה, כמו שכל העולם יודעים כבר כל האתגרים בתוך המדינה, אבל משהו ברור ומוחלט זה שהיא דמוקרטיקה ממש אמיתית, יש זכויות אדם, יש בתי משפט, יש החוק, החוקה, constitution, עם ה-Bill of Rights, עם כל הזכויות בני אדם, וכל אחד שווה לפני המשפט, וגם כן כל אזרח יכול לבחור, יש הבחירות שבאות עוד מעט, בעוד חודשיים פה בדרום אפריקה, וזה ממש חברה חופשית לגמרי. המון בעיות, אבל חופשית לגמרי. כן. זה מאוד חשוב לדעת. ובכל זאת, באמת אנחנו רואים הרבה מאוד שחורים בדרום אפריקה בעמדות מפתח, בהנהגה כמובן, אבל השינוי המיוחל, להביא את דרום אפריקה למקום אחר, נאור יותר, תקין יותר, לא תמיד מצליח לקרות בפועל במציאות. כן, זה תהליך, כאילו לבנות מדינה, כאילו מכל החורבן של האפרטהייד, זה תהליך. אבל אני אגיד לכם, כמו שאתה יודע, ואנחנו דיברנו על זה כבר בחודשים האחרונים, כן. אני התקפתי מאוד נגד ממשלת דרום אפריקה הנוכחית עכשיו, של ה-ANC, של סיריל רמפוזה, בעניין זה שהם התקיפו נגד מדינת ישראל, והביאו את העניין הזה ל-ICJ, הרשות הזה, ממש זה רשות מה שהם עשו, ואני התקפתי נגדם בחוזק. קודם כל, רואים שיש חברה חופשית. אני יכול להתקיף נגד הממשלה, ואני פה ביוהנסבורג לקראת השבת הזאת בעזרת השם. אז אין בעיה מצד זה, אבל זה מה שהעמדה של הממשלה נגד, ממשלת דרום אפריקה נגד מדינת ישראל, זה סימן של הבעיות שיש בתוך הממשלה הזאת של ה-ANC. ממש, הם עושים דברים שזה ממש נגד הזכויות של האוכלוסייה. מה אני אומר? שיש שם בהמון דברים הם נכשלו, זאת אומרת, בעניין של רפואה וחינוך וכל הדברים שהם צריכים, השירותים שצריכים בשביל האנשים באוכלוסייה בדרום אפריקה, יש המון בעיות, וזה אשמה שלהם. וחלק
מה שהם עשו נגד מדינת ישראל זה סימן, בגלל מה שהם עושים לחבר בין דרום אפריקה לאיראן, לרוסיה, לצ'יינה, כל הדברים האלה, זה חלק מהשקפת עולם של ה-ANC שהיא מעוות ומושחת לגמרי, לדעתי, וזה חלק מהבעיות. ממש כך, ובאמת אנחנו רואים, ואתה מזכיר את זה גם, את דרום אפריקה מובילה את המתקפות כנגד מדינת ישראל, ממש ברמה אנטישמית בחודשים האחרונים, גם בבית הדין הבינלאומי בהאג, גם באופן כללי בקהילה הבינלאומית, גם מתקפות אישיות כנגד חיילי צה"ל שהם אזרחי דרום אפריקה. מה זה אומר להיות יהודי בדרום אפריקה בחודשים האחרונים? כן, זו שאלה מאוד מאוד טובה. אני אומר שיש כאילו פה שתי בחינות. בחינה אחת זה ממש, זה הקהילה פה של 55,000 יהודים. אנחנו לרוב רובנו ציונים גאים, יהודים גאים, ולכן כשהממשלה של דרום אפריקה עושה דברים כאלה, זה ממש מביא רוגז, ואנחנו מצטערים על זה, ואנחנו בתור קהילה, אנחנו עשינו המון מעצים, גם מה שאני דיברתי בתוקף נגד הממשלה, וגם היו המון הפגנות נגד הממשלה, ואני אומר, צריך לדעת משהו אחר. בחינה אחרת, זה האוכלוסייה הדרום אפריקאית, זה עניין אחר מהממשלה. המדרגה של אנטישמיות ברחובות, זה הכי נמוך שבעולם, מן הכי נמוכים שבעולם, זה הסתירה פה, כאילו הממשלה לא מדברת בשם האוכלוסייה, כי אנשים מסתובבים פה, יהודים מסתובבים פה ברחובות, עם כיפות, חובשי כיפות, עם כל הסימנים של היהדות, ואין פחד מזה שום דבר. יש כמובן העניין הזה של טרור, ואנחנו, יש המון ביטחון סביב הבתי ספר, בתי כנסת, כמו שבכל העולם, איסלאמיק טרור שיש באפריקה, המון מהדברים האלה, אבל אנטישמיות ברחוב, עם אנשים רגילים דרום אפריקאים, רוב רובם של דרום אפריקאים, הם נוצרים דתיים, כמו באמריקה האבנג'ליקלס, שהם תומכים בישראל, ותומכים ומבינים את מה זה עם ישראל, ומה זה ארץ הקודש. בהחלט זה מעניין. הרב גולדשטיין, שאלה אחת מהאולפן, שואל הדוקטור מרדכי קידר. בבקשה. שלום כבוד הרב. שלום. רציתי לשאול שאלה כפולה. עד כמה ההגירה האסלאמית לדרום אפריקה משפיעה על האווירה נגד היהודים במקום? והשאלה השנייה זה עד כמה המעורבות של קטאר בפוליטיקה בדרום אפריקה משכנעת או שכנעה את דרום אפריקה לפנות לבית הדין הבינלאומי. כן. לגבי השאלה השנייה קודם, קטאר ואיראן, וכל מה שהם עושים, זה לא רק קטאר, זה גם כן איראן וגם רוסיה, וזה כל ביחד, זה כל הכסף שמשקיעים בדרום אפריקה, ולא רק בדרום אפריקה, באפריקה, כאילו האויבים של מדינת ישראל ושל עם ישראל ושל העולם החופשי, אני אגיד לכם, זה כאילו, והעולם הטוב בעולם, מה שהם עושים זה דרך הכסף, ההשפעה של קטאר, איראן, העסקים שלהם, אבל זה גם כן רוסיה וצ'יינה, כל הדיקטטוrships בעולם נגד הדמוקרטיות, וזה מה שארצות הברית צריכים להבין, וכל המדינות באירופה. מה שקורה פה זה לא רק מאבק בין מדינת ישראל לעזה ולפלסטינאים, זה מאבק בין העולם החופשי והעולם של הדיקטטוrships. לגבי העניין של אסלאם והטרור, יש סיפור שאנשים לא מדברים עליו, ואני חושב שזה משבר גדול, והעולם שקט לגמרי. יש ג'יהאד באפריקה שאין לספר עליו, שבכל מדינות, גם בניג'ריה, בסודן, בכל מיני מקומות שבאפריקה, זה הג'יהאדי טרוריסט נכנסים לערים, הם הורגים וחוטפים, ממש כמו שחמאס עושה, דווקא במדינה של מוזמביק, שהיא ממש מעבר לגבול של דרום אפריקה, כמו שאתם יודעים, יש שם אייסיס מוזמביק, נכנסים שם לערים, לכפרים, הורגים נוצרים. כאילו, זה ממש כמו חמאס עושה, זה נכנסים כזה ג'יהאד נגד האינפדל. בישראל זה יהודים, באפריקה זה נוצרים, ולכן זה העוולה של ממשלת דרום אפריקה, שלא מרימים קול ולא עושים שום דבר כדי
להגן על הנוצרים באפריקה. זה משבר גדול. כשאני הייתי בוושינגטון ודיברתי באיפא"ק, אני הבאתי את העניין הזה גם לאיפא"ק וגם לכמה חברי קונגרס, להגיד להם, יש משבר באפריקה של ג'יהאדי טרור נגד נוצרים, ואף אחד מדבר על זה. כן, זה בהחלט דברים חשובים, ונקווה שהמצב יהיה טוב וילך וישתפר. הרב וורן גולדשטיין, רבה הראשי של דרום אפריקה, תודה רבה לך ששוחחת איתנו, וכמובן גם שבת שלום. שבת שלום, תודה רבה. תודה רבה. רחל, מילה